נראה מה עושים. מצוין. אני רוצה את זה רק הפסקה. אני לא אוהב את יהודה כמו פופה עם הסיגריה, מצד. יאללה, מי מביא טרקטורון ראשון? יאללה, לך. לך, יהודה, תחליף אותו. טרקטורון שלי הכי אבל כל סרטון פה אתה עושה אותו בנפרד. אני רושם אותו על שמות. מכניס אותו לפי שמות. מה זה שמות? אז תעשה פעמיים רפי, למה אתה מוריד את שלי? אתה מוריד את שלי, אחי. אני לא מוריד את שלי. פחד. מה אמרת, אמיר? רק הירוק תופק. אני אומר משהו, אמיר.